היום אומרים לי, מה זה היה? היה לילה שהיית מעליי, ראית? היית? כן. נראה כאילו דחפת לי בול בול חול לראש. אז מה קורה חברים? כאן אנחנו מאוד הם באים לשחק עם דור שהוא סב שלי. דור, תגיד שלום. שלום, מה קורה? אני מכיר אותך. יאללה, בואו נתחיל. לא רק סב, סתם. לא רק סב, גם טכנאי טכני. כן, טכנאי טכני. וואטה פאק, למה עשיתי את זה? הופה, לא, נתקעתי, כל פעם, די. כל פעם אני נתקע. עושה הצלמים בזה. אני לא אשים שאני גרוע בזה. שוב נתקעתי. כאן הוא היה עבור. לא. בום. יש, עברתי. אבל נתקעתי ברמפה. לא, רק אין לי. נפלתי. איזה באת. סוף סוף לקחתי את הצ'ק פון. אני עושה הכל ברגל. הופה. וואו. הייתי על הקצה, אחי. למה? קצה למה? הייתי על הקצה של הזה. יש! לקחת. חלטה? אוקיי. וואו! אה! איך פעם. יש! יש! מה יש? לא הבנתי. שאני פוצץ שם. שהתחבדת. אוקיי, לא, לא, נפלתי. אה, מה קורה? ראית אותי? אני לא ראית אותך. אתה לא ראית אותי בא אל הכיוון שלך? ראיתי, ראיתי. האדם אתה נחשב לא ראית. כי מי רוצה לראות אותך, את השחקן שלך, בא לי רק לעקוב אותך. זה מה שבא לי. לא, אני ראה לי שזה יתגשם. אל תדאג. יא. אופה. אנא, חכה לי, חכה לי, חכה לי. חכה, חכה לי שם, חכה לי, נראה לה את השחקן היפה שלי. ממש יפה. חתיך, ממש. אך, נתקעתי בקיר. הופה, איזה יופי, איזה אליפות. לא, מה עשיתי? לא. לא, מה זה חרה זה? אך, נפלתי על הגב. אני אחלה איפה שהקיר הזה. הופה. הופה, איזה אומנות. איזה אומנות. האומנות שלי זה להתעקע בקירות. בדיוק. הופה. הופה, בין העמדים, ו... תגיד ביי ביי. ביי ביי. לא, לא ביי, לא ביי. תסתכל עליי. עברתי את זה כבר, מה? לא, לא. איזה. בום, תיפול על הופה. נו, נו, תעבור כבר את זה. מפה, לא, יש 12 שניות, תעבור את זה. יואו, שחקן אותי. לא, יעבור, יעבור. לא. הופה. הופה. שלוש שלי שתם עוד שתי, מי זה את המצנים? עלינו, אני ככה מכזה כבר, אם היו אומרים לי, מה זה היה? היה לילה שהיית מעלי, ראית? היית? כן. רק כאילו דחפת לי בול בול חול לראש. שיגרתי קצת, אם שמתם לב. אבל סבבה. טוב, אז תודה רבה שצפיתם, ונפגש, ונפגש בסרטונים הבאים. ויאללה, ביי.